טוב, אני רוצה להכיר לכם יכולת מטורפת, אז מי שעוד לא מכיר את Ask Gemini פה בפינה, בצד ימין, והוא לוחץ על Ask Gemini. ברגע שתלחצו על Ask Gemini, ייפתח לכם חלון ויש לכם את האפשרות הזו. בצד ימין, איפה שהתיבת טקסט, בצד ימין יש לכם Go Live. ברגע שתלחצו על Go Live, תיפתח לכם עכשיו איזושהי תיבה, הנה אתם רואים, והוא בעצם ינהל איתכם דו-שיח. הוא בהתחלה ינהל איתכם דו-שיח, אתם יכולים לשאול אותו הכל. כל מה שאתם רוצים, על האתר הזה, על המאמר הספציפי, על דברים מתוך המאמר והוא יענה, ויותר מזה, אפשר גם לחבר לו כל מיני עוד אתרים. כלומר, אפשר לתת לו עוד מקורות שפתוחים לכם, או טאבים שפתוחים לכם, לדוגמה, זה ונגיד, לא יודע, סתם אני זורק כל מיני זה, והוא ממש יענה על הכל. אז בואו סתם נעשה דוגמה. בואו נראה דוגמה. אהלן לך, אני רוצה בבקשה להדגים אותך. בוא תגיד לי מה היכולות שלך. שלום, אני שמח להציג את עצמי. אני כאן כדי לעזור במגוון תחומים, החל ממתן תשובות לשאלות, דרך עזרה במשימות כמו כתיבה, התרגום, או סיכום דפי אינטרנט כמו אלה שאתה צופה בהם כרגע. אני עובד גם דרך קול וגם בטקסט, ותמיד זמין כדי להפוך את המשימות שלך לפשוטות ויעילות יותר. על מה תרצה? וואלה, זה ממש אתה גם יכול לשמש לתלמידי חינוך מיוחד, הקראה של טקסט. אתה יכול להקריא לי בבקשה את הפסקה הראשונה, מהמילה לעתים עד לכאורה? בשמחה, הנה הפסקה הראשונה מתוך המאמר. לעתים מזומנות אנו מתבשרים על פרשה או פרשייה חדשה במחוזותינו. בדרך כלל הכותרת הזאת מעידה על אווירה דרמטית הכוללת רמיזה לסוד גדול שעוד ידובר בו בפירוט. בכך המושג פרשת השבוע המלווה את עמנו בכל דורותיו נתפס במשמעות חדשה ושונה לחלוטין לפחות לכאורה. וואו, אתה קורא מהר מדי, יש מצב אתה מהט את הקצב? אין בעיה, אני מבין. אקרא את הפסקה בצורה איטית ושוב בקצב איטי וברור יותר. לעתים מזומנות אנו מתבשרים על פרשה או פרשייה. הבנתם איזה מטורף הכלי הזה? הוא יכול לשמש לתלמידי חינוך מיוחד, תהנו ממנו ותנצלו אותו ותשתמשו לצרכים הפדגוגיים שלכם בשיעורים.